אפילו זה זול. למה החלטת להירתם לקמפיין כזה? קודם כל לא החלטתי להירתם, החליטו לרתום אותי, ואני מאוד מאוד שמחה, כי קודם כל גם כל ההכנסה שלי הולכת למטרה טובה. החלטתי לתרום לאגודה למחלות הסרטן, אני באופן אישי מאוד מאוד מזדהה ותומכת לאורך כל השנים. סבתא שלי נפטרה מהמחלה הנוראית הזאת, ואני עכשיו בימים אלה מקימה קרן על זכרה שתעסוק בעזרה לילדים חולי סרטן. אז כרגע אגודה למחלות הסרטן זה משהו שאני מאמינה בזה שזה יכול להציל חיים. קדימה. תגידי, מה היית בוחרת לעסוק בו? איזה מקצוע היית בוחרת לעסוק בו אם לא היית ניקול ריידמן הגדולה? אני לא יכולה לבחור במקצוע אחד כי יש לי כל כך הרבה מקצועות, ממפיקה, פרסומאית, בעלת חנות ורשת עוד מעט אופנה, אז יש לי כל כך הרבה תחומים ועד זמרת שהיום די קשה לי, אבל אם אני פשוט הרגל יום אחד חס וחליל, אני הקופאית בתפתם, אני חושבת שיקבלו אותי בזרועות פתוחות פה, לא? אפילו זה זול.